שלום. וישקהו מנוקד. יש נקודות מעל. כשיש נקודות מעל, זה בא למעט. תלוי אם יש יותר נקודות, אותיות עם נקודות, נקודות, אותיות בלי נקודות. שם רש"י כותב, הלכה, יעקב שונא לעשו. מה פירוש הלכה? הרי הלכה זה דבר שצריך לקיים. מה צריך לקיים? אלא זה במובן, הלכה, שככה זה, זה מוחלט, זה חוק טבע, חוק מציאות, זה לא דבר שאפשר לשנות. כמו שהלכה לא משתנה, זה לא ישתנה. באר היטב על רש"י, הלכה, כמו כל דבר שהסכימו בבית דין. המקור זה בספרי, ובנציב על הספרי, עמק הלכה, עמק הנציב. הלכה, הכוונה גמירי, זה נצרי, ככה זה. תשובת הרב משה פיינשטיין, חושי משפט ב' עין זין, כמו שהלכה לא משתנה, זה לא ישתנה. גם אצל אלו שמתנהגים כלפינו יפה, כמו הבריטים, לא יודע מה היה הרקע שם, לבקש מהממשלה הבריטית, הוא אומר, לא לבקש כלום. ועוד ועוד ועוד. למה הגויים שונאים אותנו? שאלה טובה. מה עשינו להם? מה עשינו למצרים? יוסף הציל אותם. מה עשינו לבבלים? מה עשינו להמן, לחשבראש? מה עשינו ליוונים? מה עשינו לרומאים? מה עשינו להיטלר? מה עשינו למסעי הצלב? מה עשינו למלך פרננדו הקתולי ולמלכה איזבלה שעשו גירוש ספרד? מה עשינו להם? מה עשינו למלך צרפת לואי התשיעי הנקרא הקדוש? מה עשינו להם? מה עשינו לפטלורה שהרג 200 אלף יהודים באוקראינה? מה עשינו להם? לא, הלכה, ככה זה. אחר כך הם מחפשים הסברים. זה בגלל שאנחנו עניים, סוחטים את הרזרבות של המדינה. לא, זה בגלל שאנחנו עשירים, לוקחים כל הכסף. לא, זה בגלל שאנחנו חודרים ויקוצו מפני בני ישראל. אומרים חז"ל, הולכים לתיאטרון ושם. לא, זה בגלל שאנחנו מתבדלים. לא, זה בגלל שאנחנו מתבוללים ולבושים כמותם. לא, זה בגלל שאנחנו לא לבושים כמותם, אלא עם מעיל שחור וזה כמו פינגווין. לא, זה בגלל שאנחנו קומוניסטים. לא, זה בגלל שאנחנו קפיטליסטים. כל טיעון, יש טיעון נגדי. כלומר, שונאים כי שונאים.
אחר כך מחפשים רציונליזציה למפרע למה שונאים אותנו. אבל באמת, למה שונאים? אומר הרמב״ם, עד היום הזה שונאים. יש הליגה נגד השמצה, Anti-Defamation League, רבע מהמין האנושי, או זה לא הרבה, זה מיליארד וחצי, הם אנטישמים. יש שם 11 שאלות, אחת מהן, האם היהודים אשמים ברוב המלחמות בעולם? כן. רבע אנטישמים, רבע פילושמים, חצי, חצי וחצי. לא ענו לכל 11 השאלות האנטישמיות ולא ענו לאף שאלה. אבל למה? מה עשינו להם? אומר הרמב״ם, באיגרת תימן, הוצאת רמב״ם לעם, עמוד קט"ו, כאשר ייחדנו השם במצוותיו וחוקותיו, ונגלתה רוממותנו על כל השאר במשפטיו ותורותיו, שנו אותנו כל העמים על כך, בקינתם ותעייתם, ונחלצו מלכי הארץ לרודפנו בגללו, ברשע ובזדון, ברצותם להתקומם נגד השם. השם בחר בנו, נתן לנו מצוותיו וחוקותיו, זאת רוממותנו מצוותיו וחוקותיו, והם רוצים להתקומם נגד השם. אומר הרמב״ם, אשר אין יכולת להתקומם נגדו, אז הם מתקוממים נגדנו, כי אנחנו עם השם. ולא היה דור מאז ועד עתה, אלא כל מלך, עלם או עיקש או עריץ ואז, עושה את מטרתו הראשונה והחשובה בענייניו, לסתור את תורתנו ולבטל את דתנו בהכרח ובאונס ובחרב, כגון עמלק וסיסרא וסנחריב ונבוכדנצר וטיטוס ואדריאנוס וזולתם מכל הדומים להם. זו מלחמה נגד ריבונו של עולם. אבל אי אפשר להילחם נגדו, לכן נלחמים נגדים. והם אומרים את זה בכל מיני תירוצים. גבורת השם למהר"ל. על הפסוק, ביקש לבן לעקור את הכל. אותה שאלה. מה יעקב אבינו עשה ללבן? למה הוא שונא? אומר המהר"ל, דע, כי יש לישראל מתנגדים. כן, זה ידעתי בלי המהר"ל. רגע, טל מפסיק באמצע את המהר"ל. לא כמו שאר מתנגדים שבאו בשביל סיבה, אבל יש להם שונאים ואויבים מבלי סיבה. זה עקרוני. וכן השנאה של לבן הייתה גם כן מבלי סיבה. כי לא עשה לו יעקב אלא רק טובות גדולות. ולבן רדף אחריו. ומה שאמר לבן, הבנים בניי, בניי, והבנות בנותיי, כאשר הפך הקדוש ברוך הוא את מחשבתו בחלום לילה ואמר לו, ישמר לך. ואם השם לא הזהיר אותו, לא היו הבנים בניו,
ולא הבנות בנותיו. אלא השם יפחיד אותו, אם לא היה מחסל את כולם. אם כן, זו התנגדות עקרונית. ולכן שום דבר לא יעזור. כי אם תהיה עשיר, זה בגלל שאתה עשיר. אתה עני, אתה עני. יש עוד טיעונים. כי אין לנו מדינה. אבל יש לנו מדינה. אז מה אתם רוצים מאיתנו עכשיו? איך היו אומרים האנטישמים? יהודים מלוכלך. נמאסת עלינו. לך לפלסטינה. הנה, אנחנו בפלסטינה. למה אתה בפלסטינה? תראה, חבר'ה, תחליטו. כי ככה קראו לארץ ישראל. לך לפלסטינה. נמאסת עלינו. ברוסיה. נמאס לנו מכם. אלא, זה עקרוני. כל פעם מוצאים דיבוק אחר. אז למה זה עקרוני? אמרנו. הם נגד ריבונו של עולם. אנטישמים. 28% לא אנטישמים. 54% בלבד שמעו על השואה. יש אנטישמיות בימינו שהיא מתחפשת בהגנה על ערבים מסכנים וכו' וכו'. אמרנו, לובשת צורה, פושטת צורה. אני לא מוצא את הלך לפלסטין. אז הרמב״ם הסביר. זה בגלל, זה מלחמה נגד השם. תהילים. קמים על השם ועל משיחו. אותו דבר. על השם ועל עם ישראל. הנה, נורווגיה, תחת השלטון הנאצי, הפרזיט היהודי תפס אותנו. פלסטינה קוראת לכל היהודים. אנחנו לא סובלים אותם יותר בנורווגיה. לא רוסיה, נורווגיה. טוב, הבנו דברי הרמב״ם, דברי הרב קוק, דברי המהר"ל, דברי הרב קוק, אורות התחייה ב'. האלילות הרגישה בישראל ביהדות את אויבתה היותר גדולה, את הכוח, אשר לפי המצב הגלותי, יצר לה העולם. כלומר, אם עם ישראל יתפשט בעולם והשפעתו, יהיה קשה לאלילות. ותצא שנאה אינסטינקטיבית עזה לישראל מכל הגויים.
מלחמת הקיום, אני מדלג, מלמדת המון בלתי מלומד לעמוד על נפשם בבחינתם הרוחנית. זה אינסטינקטיבי. הם מרגישים, העמים האליליים, יש עמים אליליים ממש, כל מיני הודו, מזרח רחוק, יש נצרות, שזה אלילות מוסווית באמונה בשם. רק אחרי אשר הנטיות הללו יוצאות אל החיים ומחוללות מעשים כבירים, באים פילוסופים, חוקרי הנפש וטבע עמים, ומגלים את חוכמתה של הכרה אינסטינקטיבית אשר הקדים ההמון ההולך אחר רגשותיו. המדע יבשם את הנטיות הטבעיות, וכפי האפשרי ייתן להם צורה תרבותית ומוסרית. אבל לא אקרן ממקומן, כי עצומות הן ממנו. זה לא סתם פראי אנטישמיות, זה בגלל שהם ככה וככה וככה. אורות, אורות ישראל, ה-ט-ו. עד תור הגאולה העתידה, השפענו על העולם רק לימודי חובות. מוסר וצדק היוצא מידת אלוהים אמת, וחובות אין העולם רוצה לקבל, ואם הוא מקבל נשאר בלב תינה על המעורר הראשי לידיעת החובה, שינה נותנת להנפש הברברית להתפשט בכל מאווייה. כלומר, אתם מציקים למין האנושי עם החובות שלכם, או שלא מקבלים את החובות, ושעשו להם ייסורי מצפון, שונאים אותנו, או שמקבלים את החובות, עכשיו בגללכם אנחנו לא יכולים ליהנות. אבל בבוא התור של אור העולם לגלות, יוודע לעולם שדרכי החיים של העונג האמיתי אנחנו משפיעים בעולם, את עושר החיים הנותן לו ערכו, ואז יאהבו אותנו. אם כן, זו שנאה אינסטינקטיבית, כי אנחנו מלמדים את העולם חובות, אנחנו מלמדים את העולם דבר השם, אז הם שונאים אותנו. אני מצאתי פה בתיק העווה שלי אנטישמיות. מאמר דוקטור עזריאל קרליבך היה עורך הארץ. מה? הם לא הרגו אותם מפני שהיו חלשים מהם, אלא מפני שהיו טובים מהם. לא הרסו את הגטאות מפני שהפיצו חיידקי טיפוס ומגפות, אלא מפני שגם בצפיפותם הפיצו קרני אור וחיידקי קדושה שהטמאים לא יכלו לעמוד בפניהם. הם לא הציתו את בתי ישראל בעיירות, אלא מפני שהאינסטינקט לחש להם. אלה הם הבתים היחידים בעולם שבנה לעצמו עם מבלי לעשוק עם אחר. הם התפרצו לחדרי הבתים האלה מפני שהרגישו שבפינות האפלות ההם, בכל הדוחק ובכל התלאה, מקננת ירושת דורי דורות של כיסופים לחיים תאורים, של יראת החטא, של ביטול כל ממלכות הארץ לעומת מלכות שמיים. הם שברו את רעיתי הבית מפני
שאפילו בביתו של אחרון שבישראל עמד שולחן, שיהודי כשר בסעודתו הצנועה, העלה אותו לדרגת מספח. הם ניפצו את המיטות, מפני שגם מקרשי עץ אלה עלה אליהם ריח חיי המשפחה הישראליים הזקים, וחנק את החזירים כאשר יחנקו עדים מרעילים. הם התעללו ביונקים אילמים, מפני שכבר ממבטו של ילד יהודי בן יומו מבריקה תביעת הצדק ומסנברת עיני הרשעים. הם התפרצו לעליות הקיר, מקום שם ישבו תינוקות של בית רבן ועסקו בתורה בכל חנוק, מפני שכל עוד כל זה נשמע בעולם, אין השטן יכול לישון במנוחה. הם חיללו את כתבי הקודש, מפני שמאותיות המתות בוקע קטרוג, הלגלוג, הבוז לכל ישותן. עליך הורגנו כל היום. יפה מאוד. מהר"ל. גם אגדות רבה בר חנה, הר סיני, הקרב וזה, על ידי נתינת התורה לישראל הם שולטים לעתיד לבוא על אומות העולם ומלמדים אותם דרך השם, אבל כל זמן שלא נשלם התיקון, כל האומות נעשו מצרים לישראל על ידי שקיבלו התורה. לכן יש אנטישמיות בעולם. אפילו עמים שלא מכירים אותנו, שאין שם אף יהודי, אבל הם שמעו שהעם הזה הוא עם צדיק ולא ייתן להם לחיות. עד של עתיד לבוא הכל יסתדר. אם כן, זה המובן של הלכה. רבי מנחם זמבה, העילוי מזמבה שנהרג בשואה, הלכה הלכה למשה מסיני, ככה זה. טוב, דברים ברורים. קושיה. קושיה לכל מה שאמרנו. כל זה נלמד מעשיו. שונא ליעקב, רש"י. אמר רבי שמעון יוחאי, הלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב, אלא שנחמרו רחמיו באותה שעה ונשכח יעקב בכל ליבו. ציטוט מקוטע. זה בדיוק כתוב להפך. יש שתי דעות רש"י מביא. ויחבקהו, קודם, וישקהו נקוד עליו, יש חולקים בדבר הזה, בברייתא דספרי, יש דרשו נקודה זו לומר, שלא נשקו בכל ליבו. שלילי. אמר רבי שמעון חי, הלכה הוא בידוע שעשיו שונא ליעקב, אלא שנחמרו רחמיו באותה שעה, ונשקו בכל ליבו. גם לפי הדעה הראשונה, זה לא שהוא שונא, לא נשקו בכל ליבו. רש"י לפני כן. וחבקו ונתגלגו רחמיו כשראו משתחווה כל ההשתחוואות הללו. קושיה בית. זה כתוב, אם כן, בברייתא בספרי. מה כתוב שם? הלכה. אבל אם תפתח את הספרי, לא כתוב הלכה. כתוב והלא. אמר רבי שמעון יוחאי, והלא בידוע
שעשיו שונא ליעקב. אז כל הדרוש נפל. והלא, בקיצור והל, פתיחת הקיצור והלכה. תירוץ ראשון. נפל כל הדרוש. לא אמרנו שכל הגויים שונאים אותנו. אני אמרתי שרבע מין האנושי הם לא אנטישמים. רבע אנטישמים, רבע לא אנטישמים, רבע, חצי, חצי אנטישמים. לא אמרתי כולם. יש גם אנשים טובים בעולם. יש גם חסידי אומות העולם, יש צדיקי אומות העולם. יש גויים שהצילו יהודים בשואה ושילמו בחייהם. מה אתה רוצה? יש גם גרמנים שהצילו יהודים בשואה. יש גם גרמנים שהיו נגד מחנות השמדה ונשלחו בעצמם למחנות השמדה. איך קראו לארגון הזה? הוורד הלבן. ארגון סטודנטים חריפים נגד זה. הוורד הלבן או הוורד המשהו? הוורד הוורוד. מה? הצווארון הלבן. לא, הארגון, אתה יודע מה זה צווארון לבן. הארגון הזה קראו לו הוורד המשהו. אני אמרתי כולם, לא אמרתי כולם. אמרתי שהאנטישמיות היא שייכת למציאות של העולם. לא אמרתי כולם. בית. הצילני מיד אחי, מיד עשיו. כמה אחים יש לו? אחד. אז מספיק לומר, הציליני מיד אחי. יודעים שזה עשיו. או אפשר לכתוב בקיצור. הציליני מיד עשיו. יודעים שהוא אחי. ואם רוצים להאריך, הציליני מיד אחי עשיו. מיד אחי, מיד עשיו. מה זה פה? הסביר הבית הלוי מבריסק. עשיו יש שתי סכנות. יש סכנה שהוא עשיו, ויש סכנה שהוא אחי. הרי הגויים, עשיו. במיוחד הנוצרים, הם מנסים להרוג אותנו, אם זה לא הולך, מנסים שנתבולל, שנתנצר, שנתבולל. בשואה נהרגו 6 מיליון יהודים, מאז השואה עד היום התבוללו, לא 600, 60 מיליון יהודים, מהשואה עד היום התבוללו 6 מיליון יהודים. איפה שהגויים רעים הורגים אותנו, איפה שהגויים טובים, אנחנו הופכים לגויים. לך תחליט מה יותר מסוכן. אחד אמר לי, נסעתי בכביש, ערבי זרק עליי אבנים. חטפתי אבן מערבי. אמרתי, לא, אתה מעדיף לכתוב אבן מערבי או חתן מערבי? אמר, מה, זה או זה או זה? כן, זה או זה או זה. ספר משך חוכמה, לא מאסתים ולא גאלתים, לא מאסתים. הגויים מואסים בנו, גאלתים, זה מגעיל אותם. אנטישמיות.
לא מאסתים ולא גאלתים לאכל אותם. אני השם אלוהיכם. סידרתי שהגויים ימסו בכם ויציקו לכם כדי שתשארו לי על ידי האנטישמיות. יש יותר מסוכן מאנטישמיות. זה פילושמיות. ואז מתבוללים. אז לפעמים הנוצרים מכריחים אותנו להתנצר, ולפעמים הם חמודים, הם מחלקים תיקים דרך העובדת הסוציאלית, הם מקימים מקלטים, מחלקים קשקושים לחיילים. אתם רואים? אנחנו חמודים. עשיו פושט את לפיו ואומר, אתם רואים? אני קשר. עיקר סמן החזיר מיער. מראה את היד. החזיר שמבחוץ הוא קשר, בפנים הוא טמא. הצילין הוא מיד אחי, מיד עשיו. זה מסוכן, זה מסוכן. הנשיקות של עשיו. זה באמת נשיקה, אבל לא מכל ליבו. הוא רוצה שנהפך לעשיו. הוא לוחץ על יעקב אבינו. כשגמרו את הפגישה עם עשיו, אומר עשיו, יש לי רב, אחי, אחי. עמוד, יהי לך אשר לך. תודה רבה. ויאמר עשיו, ניסה ונלכה, נלך. נלך יחד, ניסה יחד. יש לי מקום בלימוזינה, ואלך לנגדך. אני אפלס לך את הדרך. הרי אתה אחי. בשווה לך, רשי, טובה זו עשה לך, שאריך ימי מהלכי ללכת לאט, כאשר אתה צריך, יש לך ילדים, הכל. ויאמר אליו, אדוני יודע, כי הילדים רכים, וצון ובקר עלות עליי. ודפקום יום אחד ומתו כל הצון. תודה רבה, תודה רבה. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ותני את נהלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי, ולרגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. ויאמר עשיו, הציג נעימך מן העם אשר איתי. אז אם אתה לא רוצה, אני אלך ואשים לך כמה אנשים משלי. לא, ויאמר, למה זה מצא חן בעיני אדוני? איזה דבק! זה לא פחות מסוכן. זה גם נפסק בהלכה. גוי הולך איתך בדרך, אני יודע, בעגלה, בתחנה הראשונה תיעלם. הוא מחייך, מחייך, אתה לא יכול לדעת מה יקרה. אם כן, זה מסוכן. אז עשיו חיבק אותו מכל הלב. נכון, הוא שונא, אבל אותו רגע הוא אהב. מה אכפת הטכניקה? זה טכניקה, זה טכניקה. כל כלי יוצר עליך לא יצלח, וכל לשון עלייך. מה? וכל לשון? כל לשון משפט?
מה? לא תרשי. הרמב״ם מסביר. כל כלי יוצר לא יצלח. זה במלחמה. בנשק. וכל לשון. זה בשכנועים. יפים ונחמדים. וגם זה נתגבר. זה נתגבר. זה נתגבר. פעם מישהו אמר, לא זוכר מי, צה"ל יודע טוב מאוד, הוא חזק בימי מלחמה, הוא חלש בימי שלום. מתבוללים, או עם ישראל חזק בימי מלחמה, חלש בימי שלום. לכן, אמרנו שני תירוצים על הקושיה. מה אתה מביא בשם רבי שמעון בר יוחאי, הלכה שונא ליעקב? נעזוב גרסה. הלא הלכה אדם. אבל כתוב פה שהוא התאהב. נכון. גם זה שיטה. כשהיהודים הגיעו לארץ, התחילה התנועה הציונית. המוסלמים אמרו להרוג. הנוצרים אמרו לחבוק ולחנוק. זהו. סיכום כל מה שאמרתי. ככה אמר לי פרופסור, לא, דוקטור אלדד, נכון? יש דוקטור אלדד. הוא בן של פרופסור אלדד. אריה אלדד זה מי שחי. ומי שמת, איך קראו לו? ישראל אלדד. פעם הוא פגש אותי במדרגות של איזה בית, לא יודע, חינכו בית פה, חנכו בית, אמר לי את זה. לא יודע איפה זה כתוב, אבל ככה הוא אמר. דוקטור אלדד מפורש. מה הוא רופא? רופא גסטרולוג? מה הוא רופא? הוא רופא, הוא רופא. הוא מרפא את עם ישראל משטויות. אם כן, לחבוק ולחנוק. זה גם עשיו. במיוחד שעשיו, דיבר לפני שבוע. זה עם ישראל, הוא מתחפש לעם ישראל. זה עם ישראל מחופש. אותו דבר, יהודים, נוצרים, כל יהודי הוא נוצרי, כל נוצרי הוא יהודי, וישו היה. ישו היה, נו, היה יהודי, נו, ודאי היה יהודי. וגם אמא שלו הייתה יהודיה, נו, ודאי אמא שלו הייתה יהודיה. ויש יהודים נופלים בפח. רב אחד אמר, הראו לי ביוטיוב, Jesus was an Orthodox rabbi. ישו היה רב אורתודוקס. מצליחים להפיל בפח אפילו רבנים. ורבנים זה אנשים חכמים. הם חכמים. מי רצה לשאול שאלה? אתה יהודי? כן, הוא יהודי, תשאל. לך תדע, אולי זה נוצרי. נו. בוודאי בכל ליבו. לחבוק. ננשק את היהודים בכל ליבם, הם יתנצרו. ואחר כך הוא נודניק, תבוא איתנו, בסדר, אני עייף. לא, נו, נו, באמת, נו, כזה. מה לא תאכל אצלנו? מה, הוא יגיד לו, זה לא טרף, זה טרף. לא, אני עייף, כואבת לי הבטן. לא, יש לי עם דיאטה. הוא לא מרפא. אז זה גם שיטה. אגב, עשיו, מה הוא עשה אחרי הברכה? אחרי הברכה, פרשת תולדות בסוף, וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל, בן אברהם, אחות נביות אנשיו לו לאישה. הוא התחתן עם ערבייה. אתם מבינים את הפטנט של הנוצרים?
הם מגנים על ערבים. הם לא אנטישמים. אבל מה? אז אפשר להקים מדינה פלסטינאית. בלה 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 בלה. אבל זה לא באמת. זה הכל תרגילים. מומחים בתרגילים. לא להאמין. ואתם חושבים שבאמת טראמפ הוא אוהב את מדינת ישראל? מה פתאום? אבל הוא עשה שגרירות. זה אינטרס שלו. הכל אינטרסים שלו. אם הוא אוהב את מדינת ישראל, אפשר לדעת למה האמריקאים מוכרים נשק לערבים? בלי נשק ערב אמריקאי, בלי נשק ערב לא יכול לעשות כלום. לא. לא, למדינת ישראל הוא מוכר הכי הרבה נשק מכל מדינה ערבית. ואנחנו אידיוטים? לומדים בכיתה א', חוק החיבור. אבל לכל הערבים ביחד הוא מוכר יותר מאשר לנו, וכל הערבים הם אויבים שלנו. הוא שקרן. אתם יודעים פה מיקרופונים שלנו, אמריקאים בכל מקום. לא התכוונתי שקרן, התכוונתי שוקרן בערבית. שוקרן זה תודה רבה. כמו שפעם דיבר הייתה איזה, לא זוכר, איזה הפגנה, דיברתי בתקיפות. מישהו אמר, זהו, נגמר התקציב של משרד החינוך לישיבה. כי דיברתי כנראה נגד משרד החינוך. אמרתי, זו הבשורה הכי טובה שפעם שמעתי, שנגמר תקציב מגזר החינוך לישיבה, כי משרד החינוך אף פעם לא נתן כסף לישיבה. אז אם אתה אומר שנגמר, סימן שעד עכשיו היה. אז אנא להשלים כל השנים מה שהיה. טוב, מי... אז למה כתוב שנכנעו החמה של עשיו? מה זה כזה? הבנת? הנה הוא הבין. זה כמו שאתה אוהב יטריות. קודם כל, צריך לדעת, גם רשעים לפעמים, יש להם רגע טוב. אבל זה יוצא דופן. אז יש לפעמים איזה רגע טוב. יכול להיות. אבל לא על פי זה שופטים. אין הקדוש ברוך הוא מקפר שכר כל בריאה ובריאה. אפילו נבוכדנצר עשה דבר טוב עם האיגרת, סיפור, שלח, החזיר, קיבל שכר. ויפתח, הוא הרג את מלך... אהוד בן גרה הרג את מלך עגלון. הוא נכנס עם חרב. בצד ימין, תמיד בצד שמאל, הוא שם בצד ימין. בכניסה יש כזה מכשיר, בודקים. בדקו לו בצד שמאל, לא בצד ימין, קצר. אמר למלך עגלון, אני רוצה לומר לך משהו בשם השם. אז הוא שמע, הוא קם. הכניס לו בבטן, סגר, יצא. אומרים חז"ל, הוא קיבל על זה שכר, נולדה רות. אבל זה לא עושה אותו לצדיק. הוא רשע מרושע, לכן אהוד בן גרה הרג אותו. אבל הוא עשה דבר אחד טוב. אין הקדוש ברוך הוא מקבל שכר בבריאה. אז יכול להיות שעשיו, אותו רגע, היה נחמד. אבל זה לא מוחק את הכל. ב' יכול להיות שכל זה תרגיל, יש נקודות למעלה. וישקעו, עיין שם בבעל הטורים.
אל תקרא וישקהו אלא וינשכהו. בגמטריה, אותה גמטריה. הוא רצה לנשוך אותו. אז יש כל פעם שעשיו מנשק אותך, שים נקודות למעלה. כן, מה הוא רוצה לשאול? אמר האפיפיור, אני לא אתן לכם להקים מדינה, ואם תקימו מדינה, אני אציף אותם במיסיונרים וינצרו את כולכם. הרצל אמר, תודה על האיחול, שלום, והקים מדינה, על אפם ועל חמתם של הנוצרים. האפיפיור שלח מכתב לכל הנוצרים שבעולם, כולל פרוטסטנטים, התאחדו, הם רוצים להקים מדינה. זה סכנה לכל הנוצרים, פרוטסטנטים, קתולים, צריך למנוע את זה בכל תוקף. אבל הקדוש ברוך הוא החליט אחרת, והקמנו מדינה. על אפם ועל חמתם. אבל יש גויים טובים. הגרי, הגר, יוסף אליהו הנקין, גאון גדול באמריקה, חולק על הרב פיינשטיין. הוא אומר, לא נכון. יש גויים טובים. נכון, ודאי יש גויים טובים. אני לא יודע אם הרב פיינשטיין אמר שכל הגויים. הוא אמר, אי אפשר לסמוך עליהם, אי אפשר להיות בטוח. ודאי יש גויים טובים. אתה צריך לה... מה? בלפור לא היה גוי טוב. היה גוי טוב. אורד וינדגייט לא היה גוי טוב. היה גוי טוב. בדודה שלי, החביא אותה במנזר נוצרי, בגיל 5. הם המנזר, אם היו תופסים את זה, היו שולחים גם הם המנזר למחנה השמדה. אבל הנה, אישה טובה, הצילה את הבדודה שלי. אבל די שיש גויים טובים, לא יודע. ויש לו טובים. אי אפשר לדעת אף פעם. הוא מנשק אותך אחר כך, ינשך אותך, ינשוך אותך. הם יוצאי דופן. הגויים הם שונים. ויש חסידי אומות העולם. יש צדיקי אומות העולם. אתה לא אומר, יש צדיקי עם ישראל, יש חסידי עם ישראל. יש עם ישראל. ויש פושעי ישראל. יש רישי ישראל. אבל עם ישראל, עם טוב, וכולו. כמו שקראנו פה מהדוקטור עזריאל קרליבך. יש לי פה אינסטינקטיבי. רוזנברג, לא יודע מי זה רוזנברג. הרומאים רדו בגיליונות, בליגיונות. האנגלים על ידי הכלכלה, היהודים השתלטו על עמים אחרים על ידי המוסר שלהם. רומים ואנגלים הסתפקו בשלטון חיצוני. היהודי שואף לשעבוד רוחני. אז זה רוזנברג, זה שר המשהו של היטלר. נכון? שר המשהו. הוא לא אומר את זה לשבח. הוא אומר את זה לגנאי. Mein Kampf, das ist Hitler. Ja. היכן יש עוד אומה שבאלפים השנים האחרונות מועטים כל כך השינויים שחלו במבנה האופי הפנימי שלה כאומה יהודית. והיהי האומה שעברה דרך מהפכות גדולות כאומה זו ויצא תמיד שלמה בהווייתה העצמית מכל השואות שבאו על האנושות. כמה בלתי מוגבל וקשני הוא הרצון לחיים, לקיים ולעצמאות שמתבטא בעובדות הללו. הוא אומר את זה לגנאי. אנחנו לשבח.
לכן, לא להיות נאיבי. האמריקאים זוכרים. הכרזת, הבריטים אמרו, בלפור, שיקימו לנו מדינה. אחר כך לחץ ערבים, נפט, עניינים, שינו דתם. אבל אמרתם שתקימו בית לאומי. כן, בית לאומי. לא אמרנו מדינה. בית לאומי. והציקו לנו, ולא נתנו לעלות לארץ, והטביעו את הספינות, ועלייה בלתי חוקית, ושלחו לקפריסין, ושלחו לאריתריאה. איזה צרות עשו לנו. בסוף דת הקהל באנגליה אמרה, אנחנו לא מבינים. אנחנו אמורים להקים להם מדינה, ואנחנו לא מקימים. לא נעים. זה לא ג'נטלמני. An Englishman must be a gentleman. אז מה החליטו? היה למשרד החוץ, Foreign Office, רעיון גאוני. אמרו לראש הממשלה, נמסור את זה לאום. שהם יחליטו, שהם יהיו הרעים. ג'יניוס. ומה יקרה באום? פשוט מאוד. צריך רוב. רוב לא יהיה. כי כל מה שהרוסים מציעים, האמריקאים אוטומטית אומרים הפוך. לא משנה מה, זה נשמע. כל מה שהאמריקאים אומרים, הרוסים אומרים הפוך. בית. הרוסים אנטי-יהודים. זה... בקישקיס. כל מדינות ערב נגד, כל האסלאם נגד, כל ארצות הברית נגד בגלל הנפט. Very well indeed. הצבעה, כ"ט בנובמבר, קיבלנו רוב. לא יאמן. איך זה קרה? אמרו הרוסים, מדינה יהודית. טוב מיוד, זה יהיה נקודה קדמית נגד אימפריאליזם אמריקאי. אמרו אמריקאים, מדינה יהודית טוב מאוד. את כל העקורים בגרמניה במחנות השמדה נעביר לארץ ישראל ובמחנות נשים צבא אמריקאי נקודה קדמית נגד הרוסים. איך הקדוש ברוך הוא עשה צחוק משניהם? זה לא יאמן. והיה רוב. אבל למחרת, למד בנובמבר, האמריקאים כבר שינו דעתם. בגלל הנפט הערבי. אז היו שבורים פה. הייתה אספה של משמר העם. משמר העם זה משמר לא שירות לאומי. אזרחים. מה? משמר אזרחי. הרב ציודה היה במשמר האזרחי. משמר העם. לא לקרוא אותו חייל, הוא כבר היה בן 57 משהו. הוא אמר, מה הבעיה? מה הבעיה? מה אתם נבלים? שהאמריקאים שיקרו, זה חידוש. אשר פיהם דיבר שב, ומנם ימין שקר. נכון? ככה אומרים, מוצאי שבת, במנגינה היקית. גם האשכנזים אומרים, גם הספרדים אומרים, נוסח ספרד לא אומרים. למה? יודעים, יודעים, בלי לומר. וכן, אשר פיהם דיבר שב, ימין שקר. אבל, גם האנגלים שקרנים. אבל האנגלים משקרים לאט, זה מביך. האמריקאים משקרים קצר ולעניין, הם יעילים. אז לפחות יודעים שהם שיקרו. הקיצר, הוא אומר, גם זה חלק מהגאולה. לא לסמוך על האמריקאים. על מי לסמוך? על עצמנו לסמוך. זה שיעור הדבר הזה. אי אפשר לסמוך על האמריקאים. אי אפשר לסמוך על אף אחד. אפשר לדעת איפה היו האמריקאים בזמן השואה?
למה לא הפגיזו פסי רכבות? למה? פצצה אחת, פינג. אי אפשר להביא אנשים לאושוויץ. קילומטר מאושוויץ היה בית חרושת. עם תעשייה מלחמתית. הפגיזו, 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 הפגיזו. יאללה חבר'ה, קילומטר אחד. כמה זה קילומטר במטוס? רבע דקה. פצצה, לא רצו. יש אז סרט תיעודי שנקרא טיסה אחת עבורנו. הם לא רצו. ואתה סומך עליהם? על אמריקאים? נו באמת. אז זה אינטרסים שלהם. עכשיו האינטרסים שלהם זה לטובתנו. טוב מאוד. כמו הכרזת כ"ט בנובמבר, ט"ו בכסלו. ט"ו בכסלו. זה היום. היום כ"ט בנובמבר, ט"ו בכסלו. כל עוד בעלי. וט"ו בכסלו, העם יצא לרחוב, רקד וזה. אמנם המדינה שקיבלנו, זה. צער. חתיכה פה, חתיכה שם, מה זה? אבל זה גם משהו, רקדנו, רקדנו. נס שני, הערבים פתחו במלחמה. קיבלנו הרבה יותר. אם לא היו פותחים במלחמה, היה לנו רבע מזה. פתחו במלחמה. עוד תרגיל של ריבונו של עולם. אחר כך פתחו, אבל גם היה צער, זוכרים? חדרה. אמרו שמי שגר בחדרה צריך לצרצר שיניים צפון דרום כי אחרת יוצא לו המרפק מהגבול וצריך צפון דרום. וכן מלחמת ששת הימים הסורים, המצרים וגם ירדן. אף אחד לא הבין למה הירדן נכנסו לקרב. אמר הנזיר, עכשיו זה מובן. היה לו אצבע כזאת ארוכה. שם. והרב אצבעו, ירושלים עתיקה והרבי. זה הרב, הרב גורן סיפר לנו את זה. אז כדי להראות שהנזיר יד ארוכה, הוא לקח את העיפרון שלו, עשה ככה. שם. והנה. אז אפשר לסמוך על הקדוש ברוך הוא. כתוב במשנה סוף סוטה, צרות, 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 על מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. אמר הרב גורן, זו הצרה הכי גדולה, שבמקום לתפוס את עצמנו בידיים, לא עושים כלום, אומרים, יש לנו להישען על אבינו שבשמיים. זו הצרה הכי גדולה. אבל הרב ציודה קרא במנגינה אחרת, על מי יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. ומתוך כך לפעול ולעשות ולהילחם. הכל תלוי בניגון שאתה אומר את זה. ניגון של גבורה, להישען אבי שבו שם. להישען אבי שבו שם, מה נעשה? אז נשענים ועושים. טוב, עד כאן היום. ט"ו בכסלו. נס.